רבותיי יקרים, יש בברכת האילנות חשיבות מאוד מאוד גדולה, היות ואנחנו עושים שם תיקונים גדולים מאוד. על ידי שאדם מברך את הברכה הפשוטה הזאת, הוא עושה תיקון לנשמות שמגולגלות בתוך עצי השדה ומשחרר אותם ומעלה אותם לעולמות העליונים, למקום שהם צריכים להיות. ועוד כותב הזוהר בפרשת בלק בדף קופצד יגבב, שמלבד הנשמות המעוברות בתוך העצים, ועל ידי הברכה אנחנו משחררים אותם, כמו שאמרנו, יש נשמות מהעולם העליון שמשוטטות בגינות ובפרדסים בתקופה הזאת. ועל ידי זה, ועל ידי הברכות שמברכים על האילנות, הם זוכים לעילוי נשמותיהם ומתפללים על החיים אשר בעולם הזה. עשית להם טובה, הם יעשו לך טובה, או בעולם הזה או בעולם העליון. זאת אומרת שבברכת האילנות, רבותיי, יש טובה וברכה גם לאנשים בעולם הזה וגם לנשמות בעולם העליון. לכן יש להתאמץ ולברך את ברכת האילנות. דרך אגב, בכף החיים בעוד חטא הוא כותב שלאחר הברכה ייתן 30 אגורות או 3 שקלים לעילוי נשמות כל ישראל. יגיד, הרי זה לעילוי נשמות ישראל, לכל אלה שנפטרו עד היום. ולתיקון הנשמות המגולגלות בעצי השדה והעשבים. ויבקש עליהם רחמים שהקדוש ברוך הוא יושיע אותם מהר. אם כך, רבותיי, יש לברכת האילנות חשיבות גדולה מאוד. כן, חזק וברוך. שאלה הבאה. כן, מה השאלה?